בפרקים הקודמים של דפנה ואלמה ראו אותי מנקה ברקע של איזה סרטון שאימא שלי צילמה. היו לזה אלפי שיתופים ברשת. להשקה של חומרי הניקיון אני לא לוקחת אותך, אני מבחינתי אל מיציתי את תדאגי, היום אני הזה. הולך עם ילדה מהשכבה שלי. שלום דני, כל כך שמחתי שהזמנת אותי לבוא להשקה של חומרי ניקיון. אני חייבת להגיד שהפרצוף שלך קצת מוכר לי ולא בקטע טוב. מדווחת מההשקה החגיגית של ליין המוצרים החדש של נעמי אקונומיקה. ספר לנו איך השתנו החיים שלך מאז שנהיית ויראלי ברשת. עדנה יקרה, את הולכת להתחרט על היום שבו נולדת. כי אני הולכת לנקום בך במקום שהכי כואב לך. הבית הנקי והיפה שלך. דפנה ונע ביי. היי דפנה נשמה, מה קורה? התקשרתי ברגע שיכולתי. צריכה עזרה דחופה. זוכרת את המעצבנת ראש כנופיה הזאת שסיפרתי לך עליה? ברור, זאת מהקעקוע. איך הוא הקעקוע? מצחיק שאת שואלת, בתזמון מושלם, היום הוא החלים. אני רוצה להשתמש נגדה בדבר הזה זה שסיפרתי לא עליו. כזה פשוט דפנה, את בטוחה בזה? מעולם לא הייתי יותר בטוחה. די, יש מישהו, אני אגיד לך בדיוק לאן את צריכה ללכת. את דפנה? כן, ברור שזאת אני. זה מכוון למחר ב6 בערב, אי אפשר לשנות את הטיימר. הפנקייקים זה מוכנים. ממש כיף אצלכם בארוחת הבוקר, הכל כל כך טעים. כן, אנחנו עושים ארוחת בוקר כזאת יחד כל המשפחה כל יום, אבל היום בערב יהיה הרבה יותר מה כיף. קורה היום בערב? היום אמא שלי מסיימת לנקות את המטבח לפסח, ואז אנחנו עושים בערב טקס בדיקת חמץ חגיגי. הלוואי שיכולתי לבוא, זה נשמע כל כך כיף. אז תבוא. הלוואי שזה היה כזה פשוט. אמא שלי לא מדברת איתי מה זה השקה של נעמי אקונומיקה, אבל אני אנסה לדבר איתה. אמא, חזרתי הביתה. אמא, אני יודע שאת כועסת עלי בגלל שהלכתי לישון אצל עדן ובגלל שאת לא אוהבת את אמא של עדן, אבל בבקשה, היום הם עושים בדיקת חמץ בערב ואני כל כך רוצה לבוא. באיזה שעה בדיקת חמץ זה היום הזאת? ב6 בערב, אבל אני רוצה להגיע ב5:30, הם מאוד אוהבים להקדים במשפחה בטח הזאת. שתלך, וגם תביא להם מתנה, זה ממש לא מנומס לבוא בידיים ריקות. תודה אמא, אני ממש בהלם ממך, הייתי בטוח שיהיה יותר קשה לשכנע אותה.